האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח. בכל יום נפתחים בעבורך שערים חדשים, הזדמנויות חדשות. כל יום הוא דף חלק חדש ונקי. אז באמת, איך אני זוכה לנצל כל יום? לא ליפול ולהתייאש, לחזק את האמונה שבי ולהתחדש? מה עושים כשמרגישים תקוע בחיים כמו באיזה פקק תנועה? מה הסוד או הקוד להצלחה ואיך פותחים את צינורות השפע? מחשבות. כמה מחשבות? לאן לוקחות אותי המחשבות? והאם אני יכולה לשלוט עליהן? ובכלל, איך לראות חיובי ולהיות אישה שמחה יותר? נשות קנדה האהובות, אני מגיעה לכן בחודש אלול לסדרת שיעורים מחזקת ומרתקת. ביחד אני ואתן לקראת השנה החדשה נקבל כלים ותעצומות, נדבר על זוגיות ואהבה, ילדים, בית ומשפחה, נלמד איך לקחת מטאטא ביד ולזרוק את כל איסורי המצפון, הפחדים והדאגות החוצה, איך להשפריט עם ספרי ולנקות את החלונות שבלב, נתפלל ונוריד שפע מלמעלה, זה אפשר. נשלב הפרשת חלה ייחודית בסעודת אמנים מרגשת עם מוזיקה וריקודים, והעיקר נתחבר אחת לשנייה וכולנו לאבא שבשמיים. ביחד נכתוב כרטיס ברכה אישי בשבילך ונזכה כולנו בעזרת השם לשנה טובה ומתוקה מתוקה. אני מתרגשת מאוד לפגוש ולהרגיש כל אחת מכן מחכה ומצפה.